היום השני של שיחות הגרעין בין איראן למעצמות בווינה התנהל בקבוצות עבודה משותפות שעוסקות בחזרה של איראן וארצות הברית להסכם הגרעין ובהסרת העיצומים האמריקנים מטהרן. بسم الله الرحمن الرحیم امروز جلسه سازنده ای داشتیم با در واقع طرف های مختلف برجام. I feel extremely positive about what I have seen today in the joint commission. אך בניגוד לדברים החיוביים האלה, בין השורות ניתן להבין כי מחלוקות רבות עומדות בין הצדדים. הנציג האיראני עלי בקרי טען כי כל מה שסוכם בסבבי השיחות הקודמים, מוקדם יותר השנה, פתוח למסע ומתן. זאת בניגוד לעמדה שהשמיעו בצד האירופי. We will be building on the work done in the six previous rounds, and at the same time we will be of course incorporating the new political sensibilities of the new Iranian administration. המשלחת האיראנית, כך דווח, המשיכה לעמוד על שלה ולהסכים לדון אך ורק בהסרת כלל העיצומים האמריקנים כתנאי ראשון לחזרה להסכם. בנזר מן חודש יק דסורד قابل توجه است که همه کشورهای عضو گروه 4 به علاوه 1 به مطالبه به حق جمهوری اسلامی ایران تن دادند و بر اون تاکید و تصریح کردند که باید ابتدا در واقع وضعیت تحریم های غیر قانونی رژیم. دیپلمات اروپی بخیر امر ערב לסוכנות הידיעות רויטרס כי אם איראן לא תראה לנו שהיא רצינית אנו נמצאים בבעיה. היום נפגש שר החוץ יאיר לפיד בפריז עם נשיא צרפת עמנואל מקרון בניסיון לשכנע אותו שלא להיכנע לדרישות האיראניות. שעוד קודם לכן שוחח מקרון עם עמיתו האיראני אברהים רייסי ואמר לו כי על מדינתו לשוב במהרה להסכם. אחרי הרבה מאוד שנים עמדתה של ישראל נשמעת ועמדתה של ישראל נחרצת. אסור להסיר את הסנקציות מאיראן. צריך להדק את הסנקציות, צריך לשים על איראן איום צבאי אמיתי, כי רק זה ימנע ממנה להמשיך במרוץ שלה לגרעין. בשיחות בווינה, יחד עם ראש הממשלה בנט, יחד עם שר הביטחון גנץ, שנוסע לוושינגטון בשבוע הבא, אנחנו נמשיך לעבוד כדי שהעולם יבין את האיום האיראני במלואו. השאלה הגדולה שמרחפת כל העת מעל השיחות היא אם האיראנים אכן מעוניינים לשוב להסכם, או שבצל התפתחות תוכנית הגרעין שלהם, הכל עניין של מריחת זמן. בכל מקרה, ספק גדול עם עשן לבן יצא מסבב השיחות הנוכחי.